כוח נותן לך כוח לסבול. הקדוש ברוך הוא נותן צרה חס ושלום שלא ייתן, נותן את הכוח לעמוד בה. דעו לכם, לפום גמלה שחנה, דעו לכם, חז"ל אומרים, תראו איזה מילים יפות, לפום גמלה שחנה, לפי גודל הגמל, זה גודל המסע ששמים עליו. אתם ראיתם פעם אחד שיעמיס מקרר על אוטוביאנקי? על פיאט 127, אתם לא יודעים מה זה פיאט 127, איזה מכוניות קטנות יש היום, אני לא יודע, מה יש היום קטן? דייצו סיריון, חצה מקרר המנה, ארבע דלתות למעלה. הנהג יהיה כבץ, זה ירד לו על המוח שלו. אי אפשר. אף אחד לא יעשו. לא, תביא את הסיריון שלך, תביא לי את המקרר. תגיד, עולה נפש. אבל אחד שיש לו מסעית, אז שמים למעלה מקרר ותנור, כי למסעית יש כוח. תה לך, מי שנותן ניסיון, ולפני זה בודק מי אתה כדי שתוכל לעמוד בו. ואם נתנו לך אותו, אתה יכול לעמוד בו. וציווך אלוהים ויכולת עמוד. בן אדם, תקשיב טוב. הקדוש ברוך הוא לא עוזב, לא עזב ולא יעזוב. תכניס לראש שלך, הוא אוהב אותך, הוא איתך, בקל, בכבד, בקשה, הכל הוא איתך. רק הבעיה היא שאתה סוגר את העיניים שלך ואתה מעדיף לא לראות. אני פה. אם אני לא הייתי פה, היית מת. אם אני לא הייתי פה, היית מת. בן אדם אומר שהוא היה חולה, ואיפה השם היה? אם הקדוש ברוך הוא לא היית חולה, אם הקדוש ברוך הוא לא היה, היית מת. ברוך השם שאתה רק חולה. חום ובום ומום, הכל היה. היה גם ניתוח אפילו בר מינן. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך להישאר חי. שרדת את הניתוח, זה נס. אתם יודעים כמה אנשים מתים מניתוחים פשוטים? יש לי בשכונה אמא אחת מסכנה, הייתה בת 40. 40. לקחו אותה לניתוח קיצור קיבה, אחרי יומיים מתה. שטויות, מה סתם, על כלום, בן אדם בריא, כלום. אנשים על כלום מתים. אנשים יכולים לישון בלילה, לא קמו בבוקר. אתה עברת ניתוח ואתה חי? עשית תאונה עם אוטו ואתה חי? עשית תאונה עם אופנוע, התרסקו לך רגליים ואתה חי? למה אתה מתלונן? תראה, יש חיים לאחר המוות, נכון, היה שיקום אפילו קשה וארוך, אבל בסוף הלכת על הרגליים. אז מה אתה מתייאש? יש אור בקצה המנהרה. יוסף הצדיק יודע, הלו, יש אור. מה, וירצו, וירצו מן הבור ויגלח ויחלף סמלותיו ויעמוד לפני פרעה. תראה איזה מעבר חד, מבירה עמיקתא לאיגרא רמא. תראה מאיזה עומק, מבור, מעבד, הכי שפל בעולם, עבד ואסיר, ומה הוא נהיה? משנה למלך מצרים. אתה קולט על מה אני מדבר? יש לקדוש ברוך הוא מעצור להושיע ברב ובמעט. אדם הכי גדול יכול להיות הכי קטן, משפיל גאים עדי הארץ, מגביע שפלים עד מרום. אז יש ייאוש? אני שואל. אין ייאוש בעולם. מאיפה הייאוש מגיע? אין דעת. אין מחשבה.